13 שנים לאחר מותה של עפרה חזה, ישנם מעריצים שלא יכולים להיפרד ועושים הכל כדי להעלות מופע חדש לזכרה. עד שהמופע יעלה, אנחנו ערכנו סינגל חדש עם ריקוד מקסים של עומר אל-קיי. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? בסדר. אני זוכרת אותך מנולד לרקוד. כן. איזה עונה זה היה? שלישית? עונה שלישית. כן, הגעת שלבים מתקדמים. כן, זה היה מקום שלישי בבנים, ממש לקראת הגמר. מאיזה גיל הריקוד בוער לך? הריקוד בוער מגיל מכיתה ב', גיל 8 בערך. היה לך איפה לרקוד? אמא שלי שלחה אותי לחוג בבית ספר. רקדתי שם עם קבוצה של 30 בנות, בן יחיד. בן יחיד? איזה כיף. את האמת שנכנסתי כי הייתי מאוהב בילדה שם. והיא בסוף עזבה ואני נשארתי מאוהב בריקוד. חיים של רקדן הם לא קלים, אה? לא. הם מאוד... זה כושר בטח, וזה תזונה. כן, זה מתחיל מעבודה מאוד קשה על הגוף, סיזיפית, של שיעור קלאסי כל יום, של שעה וחצי, אחר כך יכול להיות חזרות של הרבה שעות, גם הופעות בארץ, בחול, חשיפה רגשית, גם לפעמים חשיפה גופנית. כן. אפשר להתפרנס מזה פה בארץ? יותר היום אפשר להתפרנס מבעבר, אבל עדיין הערכה היא לא מספיק גבוהה. למרות כל התוכניות שהיו והתרבות פה בארץ. מאוד העלו את המודעות גם לאנשים שלא מכירים אומנות ולא מכירים את עולם המחול. אבל עדיין כן אפשר להתפרנס, אבל רקדן מקצועי בדרך כלל בישראל עושה עוד עבודות צדדיות. בחו"ל? בארץ? כן, אם מה זה אתה הוראה. עושה כעבודת צדדית? אני עושה עוד כל מיני עבודות, גם צדדיות וגם לא צדדיות, שהוא גם בתחום המחול וגם לא בתחום המחול. דיברת קודם על היזמות למופע של עפרה חזה. כן, בוא נדבר על עפרה חזה. שזה גם, רגע. כן. יש גם... נשמח לדבר עליה. כן. יש גם... אני מלמד גם, אני מעביר סדנאות למגמות בכל הארץ, מעלה אותם לבמה עם רפרטוארים שונים, ואני מתעסק גם בשירה וביצירה, בכתיבה, בהלחנה. אתה ממש מולטי-טאלנט. לא אוהב את המילה הזאת, אבל... למה? זה מחמיא. מאיזה גיל אתה מעריץ את עפרה? את עפרה מגיל מאוד קטן. אתה זוכר שהיה את המעריצים של עפרה, המעריצים של ירדנה, איזה קרבות? אני לא הייתי בתוך קרבות ודיו על החולצה. כן, אבל היית בצד של עפרה. והייתי בצד של עפרה, אהבתי את התואר, את הכנות, את הישירות, את המבט המפוקס, את הקול שאין שני לו. היית בקשר איתה? והיית שולח לה מכתבים? כשהייתי ילד קטן, הייתי שולח מכתבים ככה על דף שורות עם עיפרון, והיא הייתה עונה לי בכתב יד כל הזמן. נחמד. כן. ומה, בבית שאמרו את עפרה חזה? זה בא ממך או זה בא מהמשפחה? זה בא ממני. כל התקליטים, פוסטרים על הקירות. אז איך הגיע הרעיון לעלות מופע? תראי, שהיא נפטרה, היה לי מאוד מאוד קשה. ולא יכולתי לשמוע שירים שלה, ממש הייתי שומע שירים וישר הייתי מתפרק ובוכה. וב10 שנים ראיתי שלא עשו לו שום דבר, רק בשנתיים עשו לה איזשהו מופע. ב10 שנים פתחתי קבוצה בפייסבוק, בעצם הצטרפתי לקבוצה של בחור צעיר בשם משה רמנו, שהצטרפתי לנהל אותה, שהיא בעד מופע לזכרה. כן, לעלות איזשהו מופע. אפרופו 10 שנים, פנו אליי, אני רוצה לראות לך משהו, אמרתי לך שמאחורי הקלעים שיש לי הפתעה, פנו אליי ב10 שנים למותה, מישהו שם חשב שאני דומה לה, ועשינו איזו הפקת אופנה, בואי נראה את זה, הנה אני, ועשינו הפקת אופנה, אתה רואה, זה בגדים שמאוד דומים למה שהיא לבשה, זה הסגנון שלה. דומה? דומה מאוד, כן. הנה, אתה זוכר שהייתה עם הגלביה הזו של התימנים, כן. בקליפ בעצם, של שיר אהבה. שאתה שר אותו. כן. כן. שאני חידשתי. למה דווקא את השיר הזה? בעצם ב10 שנים התקשר אליי אחיין של עפרה חזה, שזה בן אחותה. כן. והוא
הציע לי להשתתף בערב לזכרה שהם עושים המשפחה ליהוד, ובניתי לשם סולו, והיה שם המון בכי והמון התרגשויות. יפה, יש לך את הפרח... כן, זה איזשהו סיפור על פרח, שזה ממש כמוה. פרח מאוד יפה שנקטף, ובהתחלה אני שומר עליו מאוד, מעביר אותו בין חלקים בגוף, ואז אני כותב עלי כותרת אחד, ומתחיל להיות משהו יותר אינטנסיבי, ונקטפים הרבה עלי כותרת. יפה, ויפה לרקוד סביב הפרח. מתי המופע אמור לעלות? המופע. זה יזמות אחרת, כן, שאני עבדתי עליה בעצם כבר מעל שנה. זה משהו שהולך להיות בחודשים הקרובים? בתקווה. כן. אני מאמין שזה ייקח עוד קצת זמן. בעצם יש לנו מפיקה שעובדת על העניין. זה בשיתוף עם אלון אור, שהוא אחיין שלה. ועם המשפחה. יש אישור של אמנים מהשורה הראשונה, גם בתחום המוזיקה, גם בתחום המחול, שיקחו חלק, כן. טוב, אז תעדכן אותנו מתי זה קורה. המון דברים, פשוט עכשיו זה... זה בתהליכים, זה טוב. אם זה משהו שעומד לקרות, תעדכן אותנו, שיהיה בהצלחה. המטרה לעשות משהו שהוא מאוד... כן. שהוא מאוד... לזכור את מה שהיא הייתה ואת מה שהיא היוותה, ואת המוזיקה ואת האומנות, ופחות לגוע בכל מה שהתעסקו בשנים האחרונות. ברור, כי יש כל כך הרבה מעבר. אני הייתי בצד שלה? תודה רבה.